יכול לתת לנו בבקשה סיכום של המשחק? סך הכל אני חושב שהמשחק באנרגיות גבוהות מאוד למשחק של פתיחת עונה. היה משחק צמוד לאורך כמעט כולו, ברחנו פעמיים, אני לא טועה, לשלוש הפרש או אפילו ארבע. הם הצליחו לחזור, לא רצו לתת לנו נקייה, אבל אני שמח שפתחנו בלב ימין והראש שלנו כבר נקייה פלומה בדבר. גם שנה שעברה ניצחנו את המחזור הראשון ועדיין זה לא עזר לנו להגיע לפלייאוף העליון, אבל פעם אני מקווה שאנחנו נדע לשמור על המשכים וכבר משבוע הבא להתחיל את העבודה גם נגד קריית אונו. אוקיי, תודה רבה לך ושיהיה ערב טוב. שיהיה חג שמח וגמר חתימה טובה לכולם. תודה. בבקשה לקבל סיכום של המשחק שלך. כן, אני יוצא מאוכזב מאוד מהמשחק. אנחנו איבדנו שתי נקודות, אנחנו שילמנו נקודה ביד בסוף, בכדור האחרון שלנו, ולא הצלחנו. אבל זה מחיר שמשחקים עם שחקנים שפתיחת עונה, אולם פה חכם מאוד, ולצערי לא הצלחנו לפתוח את העונה כמו שצריך. אוקיי, תודה רבה, שיהיה לך חג שמח ושנה טובה. חג שמח, חתימה טובה.